מרחבה, בוגרים ומשפחות יקרות, השם עמכם. כמדי שנה התאספנו כאן כדי לזכור את בוגרינו היקרים אשר נפלו במערכות ישראל ופעולות האיבה. הקהל מתבקש לעמוד לקראת פרק תהילים יזכור ואל מלא רחמים. שיר מזמור לאסף, אלוהים דמלך אל תחרש ואל תשקוטל, כי הנה אויביך יאמנון משונאיך נשאו ראש. על עמך ירימו סוד ויתעצו על צפוניך. אמרו לכו ונכחידם מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו עליך ברית תכרותו. אוהלי אדום וישמעאלים מואב והגרים, קבל ועמון ועמלק פלשת עם משווה צור. גם אשור נלווה עמם היו זרוע לבני לוט סלע. סלע הם כמדיין כסיסרא כאבין מנחל קישון. נשמדו בעין דואר היו דומן לאדמה. שיתמו נביאמו כעורב וכזב וכזבח וחצלונה כל נסיכמו. אשר אמרו נרשע לנו את נאות אלוהים. אלוהי שיתמו כגלגל כקש לפני רוח. כאש תיבר יער וכלהבה תלהט הרים. כן תרדפם בשערך וסופתך תבעלם. מלא פניהם כלון ויבקשמו שמך אדוני. יבושו ויבלו עדי עד ויחפרו ויאבדו. וידעו כי אתה שמך אדוני לבדך עליון על כל הארץ. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, והבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. אל מלא רחמים שוכן במורים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים, טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע המזהירים, לנשמת חיילי צבא ההגנה לישראל ולוחמי המחתרות שנפלו במלחמות ישראל, כל הלוחמים במערכות העם שחירפו נפשם למות על קדושת השם, ובעזרת אלוהי מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגאולת הארץ ועיר האלוהים, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי המרצחים מארגוני הטרור, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם, אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהיה מנוחתם, וינוחו בשלום נשכבם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. נא לשבת. בשנים האחרונות התגלו לנו שמות של נופלים נוספים שהיו חלק מהסניף ונפלו על קידוש השם והארץ כבר בשנותיה הראשונות של המדינה. השנה, כחלק מצוות הזיכרון, זכינו להעמיק בסיפורים שלהם, להכיר את דרכם ולשמוע על גבורתם מקרוב. דווקא בתקופה הזו, בעיצומה של מלחמה שבה חווינו אובדן כל כך גדול, המפגש עם הסיפורים האלה מקבל משמעות חזקה עוד יותר. הוא מזכיר לנו עד כמה העם שלנו חזק, אמיץ ומלא רוח, לא רק היום, אלא לכל הדורות. ברוך השם, לאחר מאמצים ועבודה רבה, זכינו גם ליצור לוח זיכרון לנופלים, שבעזרת השם מתעלה בחדר עיון בימים הקרובים. אנחנו מרגישות זכות גדולה להיות חלק מהסיפור הזה, להמשיך, לשמוע, ללמוד ולספר על כל גיבור וגיבורה שנפלו על קידוש המולדת. בהזדמנות זו, אנו רוצות להודות לדורית פרי, בוגרת הסניף, על כל העזרה לאורך השנה ובאיתור הנופלים החדשים. משפחות יקרות, הורים, פעילים ובוגרים, ברוכים הבאים. אנו עומדים כאן יחד כמדי שנה, מתוך רצון עמוק לזכור, לכבד ולהוקיר את יקיריכם, בוגרי הסניף שלנו שנפלו במערכות ישראל ובפעולות האיבה. בשנים האחרונות מצאנו את עצמנו, שבט קווה, קרובים יותר מאי פעם לכאב, לאובדן ולשכול. לראשונה, אנו חווים באופן ישיר ועוצמתי את משמעותם של האירועים הקשים שעדיין מלווים אותנו. בשנתיים וחצי האחרונות התמודדנו כשכבה הבוגרת של הסניף עם שאלות מורכבות וכואבות הנוגעות לאובדן של אנשים יקרים. רבים מהם הכרנו באופן אישי. אובדנם של בוגרי הסניף ממשיך ללוות אותנו ומציב אותנו מול מציאות שאינה פשוטה להבנה או לעיכול. לאורך השנים זכינו לשמוע את סיפוריהם של יקיריכם, והשנה אף ניתנה לנו הזכות להעמיק, להכיר אותם טוב יותר וגם אתכם. כל מפגש, כל שיחה, פתחו בפנינו פתח לעולמם, לערכים שהנחו אותם ולדרך החיים שבחרו בה. מתוך ההיכרות הזו למדנו להעריך ולהוקיר את מי שהיו, ואנו נושאים עמנו את התקווה להמשיך בדרכם ולהביא מערכיהם אל חיינו. אנו מבקשים להודות לכם מקרב לב, על האמון, על הפתיחות ועל האפשרות להיות שותפים ולו במעט בזיכרון היקר שאתם נושאים עמכם יום יום. עבורנו זו זכות גדולה וגם תחושת שליחות עמוקה להמשיך ולשאת את זכרם. הכנת הטקס השנה לא הייתה מובנת מאליה.
היא נעשתה בתוך מציאות מורכבת וכואבת, כשברקע המערכה שטרם תמה, והיא הוודאות שעדיין מלווה אותנו. אנו מקווים בכל ליבנו שהצלחנו לגשת למשימה ברגישות, בענווה ובדיוק הראוי. כולנו תפילה להחלמתם של הפצועים בגוף ובנפש ולשובם בשלום של כל חיילינו העומדים על משמר ארצנו. לקריאת תפילה לשלום החיילים והחלמת הפצועים, הקהל מתבקש לעמוד. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל, העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו, הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם ויתרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון. ויקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם, ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר אמן. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו. שתשלח מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף לכל הפצועים במערכה. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחלימם ולרפואתם ולהחזיקם ולהחיותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים לכל אבריהם ולכל גידיהם, בתור שאר חולי ישראל. רפואת הנפש ורפואת הגוף, השתה בעגלה בזמן קריב, ונאמר אמן. הקהל מתבקש לשבת. וכעת נפנה להתייחד עם זיכרון הנופלים. שמואל משה שפרמן, זיכרונו לברכה. שמואל התנדב לשמש בהוראה לעולים חדשים ביישובי הספר. הוצע לו לשמש כסמל דת באחת מן היחידות, אך סירב כי לא היה מוכן שחבריו ימסרו את נפשם על קדושת המולדת בזמן שהוא יושב ומביט מהצד. לכן החליט להתגייס לצנחנים. בכל המצבים הקשים אליהם נקלע, תמיד הצליח להעלות חיוך על שפתיו. בכל המבצעים בהם השתתף, היה בין הראשונים ושימש דוגמה לחבריו הלוחמים כיצד לנהוג בעוז רוח ובאומץ לב. במכתבו האחרון הביתה מלב סיני כתב, העיקר אל תדאגו ותדעו לקבל הכל בקלות, כי בכל אופן אין לנו במי לפתוח, רק בקדוש ברוך הוא. שמואל נפל בקרב. בן 20 בנופלו, יהי זכרו ברוך. צבי אריה ספיר, זיכרונו לברכה. צבי היה בחור עם לב רחב, שתמיד מצא זמן לעזור לחבריו. אהב לעבוד במכניקה עדינה ולעסוק בספרות ובאמנות. גויס לחיל הקשר והתקשוב, ובמהלך שירותו יצא להתקין מתקן ההזנה במקום בו מפקדו הורה לו. לפי מה שלמד במהלך הקורס, ידע צבי כי אסור להתקין את המתקן במקום זה, ולכן התקינו במרחק מה משם. לאחר פקודה חוזרת ממפקדו, צבי יצא להזיז את המתקן למקום בו התבקש. כאשר ניסה לחברו, התחשמל ומת. בן 18 במותו, יהי זכרו ברוך. יוסף גני, זיכרונו לברכה. יוסף היה חבר בתנועת בני עקיבא, ובמשך שנות לימודיו יצא עם התנועה למחנות עבודה. הוא אהב מאוד צמחים ובעלי חיים. יוסף טיפח בגינת ביתו מבחר צמחים וגידל כלב אותו אהב אהבת נפש. היה אדם נעים הליכות, אהוב על חבריו ומכריו. תמיד הסתובב עם חיוך על פניו ושמח לעזור. התגייס לצה"ל בינואר 1962 במסגרת הנחל, מתוך כוונה להגשים מהווי ליבו ולתת חלקו לטבע. בן 18 במותו. יהי זכרו ברוך. יהודה אורן אונגר, זיכרונו לברכה. יהודה היה חבר נאמן בבני עקיבא ומסור למניין בסניף. הוא התכונן בעצמו לקריאת התורה לקראת בר המצווה שלו והשקיע בכך זמן רב. הוא התעניין מאוד בספורט וחלם אפילו להיות שופט כדורסל. היה בחור נעים הליכות ובעל מידות. מימיו לא פגע באיש ותמיד עשה טוב. בהחזות במעלה גלבוע היה מלמד את חבריו שיעור קבוע בגמרא. יהודה השתוקק לצאת לקורס חובשים קרביים כדי שתהיה לו הזדמנות לגלות מסירות לזולת ולשרת את החברה. חברו כתב עליו, יהודה, בחור מלא חיים, תמיד מחייך, תמיד צוחק, הוא איננו בחיים, זוכר אני כיצד היה מרבה בספורט, הן בישיבה והן בארגון אליצור.
זוכר כיצד היה מפליא את מוריו וחבריו במחשבותיו המקוריות ובתשובותיו המדויקות. יהודה אשר כה אהב את החיים. בן 19 במותו, יהי זכרו ברוך. יצחק רולר, זיכרונו לברכה. בשנת 1951 עלה יצחק לארץ מרומניה עם אמו, ניצולי שואה. הוא היה אדם עניו ושקט, אשר עשה מעשה חסד בסתר, שלח חבילות, נתן צדקה ועזר לחשוכי מרפא. פעולות אלה נודעו לחבריו לאחר מותו. באוניברסיטה העברית הוא למד מתמטיקה ופיזיקה. לפרנסתו ולפרנסת אמו, החולה, נתן שיעורים פרטיים. הוא הקפיד לא לקבל תשלום מתלמידים חסרי אמצעים, ובנוסף דאג להם לארוחת צהריים. חיבורו השנתי שכתב בתיכון על הפוגרום ביאסי, פוגרום בו נרצחו גם חלק מבני משפחתו, הוצא לאור על ידי יד ושם לאחר מותו. הוא היה הנצר האחרון למשפחתו, בן 23 לנופלו, יהי זכרו ברוך. ישראל כהן, זיכרונו לברכה. ישראל היה רודף צדק ונהג להתווכח אפילו עם הוריו כשדעתם לא עלתה בקנה אחד עם דעתו. הוא היה מסור ונאמן לחבריו עד אין קץ. ישראל יצא לקורס מ"כים אותו סיים בהצטיינות. עבר קורס תניחה והוא עלה בדרגות, עד להיותו סגן מפקד פלוגה. דאג לחייליו למזון גופני, אך גם למזון רוחני. הוא היה מדריך ומנהיג אהוב על כל פקודיו. במהלך שירותו החליט כי בתום השנה ילמד כלכלה באוניברסיטה העברית, אך באותה שנה פרצה מלחמת ששת הימים. במהלך המלחמה ישראל השתתף בעשרות מערבים ופעולות תגמול. בן 21 בנופלו, יהי זכרו ברוך. מאיר מנחם רוטשילד, זיכרונו לברכה. מאיר תמיד היה מוכן לעזור לכל אחד. היה בעל חוש הומור וחקר לקח את החיים ברצינות שהרשימה את כולם. הוא התגלה כעילוי והצטיין בלימודיו. על עבודת גמר שכתב בנושא החלוקה, זכה בשבחים בפרופסורים ידועי שם. כיום מוצא את העבודה כחומר לימוד באוניברסיטה. חברו ברוך סיפר על מאיר. גישתו לחניכה וחבריו הייתה רצופה, אהבה ומסירות. זעיר היה בעבודת החינוך ועשה את הכל ברוח טובה כשצחוק נסוך על פניו. בכל שעשה האמין באמונה שלמה. נפל תוך ניסיון להציל חבר שנפצע מפגיעת ירי על גשר אלנבי. בן 21 בנופלו, יהי זכרו ברוך. שמואל מיכה תמרי, זיכרונו לברכה. שמואל התייתם מהוריו בגיל צעיר, ומאז בית דודו ודודתו היו לו ולאחיו כבית. עוד בילדותו בלטו שכלו המבריק, אחריותו ובגרותו. הוא היה חבר טוב ונאמן, הוא תמיד מסר עצמו לטובת הכלל. שמואל היה פעיל מאוד בבני עקיבא. הוא ניחן בכישרון מנהיגות שהתבטא בפעילותו וביוזמתו בתחומים רבים. הוא היה אדם מאמין והקפיד על קיום אמונתו גם בזמנים קשים. נשא לאישה את חברתו מהסניף, ברוריה, התגייס לנחל עם גרעין אמונים ואיתם הצטרף לקיבוץ לוי. הותיר אחריו אישה ושני ילדים. בן 28 בנופלו. יהי זכרו ברוך. יהודה קינן, זיכרונו לברכה.
יהודה היה חניך ומדריך מסור בסניף, וכן מדריך ומרכז בסניף חולון. הדריך את חניכיו לקיים את ערכי התנועה, וכך נהג גם בעצמו. יהודה היה מהראשונים שהקימו משפחה, יחד עם שרה בקיבוץ אלומים שהיה ממייסדיו, ועל כך הייתה גאוותו. היה חקלאי בגופו ובנפשו. אהב את הפלחה ורוח השדה, ושם מצא את מותו. בנוסעו לעבודת השדה בקיבוץ סמוך לעזה, עלה רכבו על מוקש ויהודה נפצע אנושות. לאחר 5 ימי מאבק נפטר מפצעיו. בהספדו אמרו חבריו, היית חלוץ מושלם בינינו, בין הראשונים לתורה היית, ראשון להכניס בן בבריתו של אברהם אבינו. לך היה על מה להתגאות. הותיר אחריו אישה ו2 ילדים, בן 25 בנפלו. יהי זכרו ברוך. יעקב זאב פרידמן, זיכרונו לברכה. יעקב היה בן לחלוצים שהגיעו מפולין ואיבדו את כל משפחתם בשואה. היה פעיל שנים רבות בבני עקיבא כחניך וכמדריך, ובלט ביכולתיו החברתיות וברצינותו. הוא היה תלמיד מצטיין ומעמיק. לאחר שירותו הצבאי, יעקב בחר בקיבוץ כדרך חיים, והיה חבר פעיל ובולט בטירת צבי. הוא האמין בשילוב מעשי של תורה ועבודה, נטל על עצמו תפקידי הדרכה וחינוך בחברת הילדים, וריכז את ענף המטעים. יעקב היה מסור מאוד ללימוד תורה. גם בתום יום עבודה מפרך בחקלאות היה יושב ולומד. נשא לאישה את איילה ונולדו להם 2 בנות, עדית ואלומה, שנולדה לאחר נפילתו. בן 28 בנפלו, יהי זכרו ברוך. חיים אהרון זיו, זיכרונו לברכה. חיים היה בהליכותיו שקט וצנוע, ידע ליהנות מכל דבר, והיה איש של הקשבה ומעשה. הסניף היה בשבילו עולם שלם, עולם של טוב לב ועזרה לזולת. חיים היה מעורב בקידום בניית חדר העיון, ובזכות עקשנותו ומסירותו, החדר הלך והתפתח. חיים התגייס לצבא במסגרת נחל נחשון, שאף תמיד להתייצב מול האתגר ולהתגבר על כל הקשיים, גדולים ככל שיהיו. באביב של 1970 החל את אימונו בנחל המוצנח ונשלח לשרת באזור התעלה. חיים, שהיה אחד מעמודי התווך של הגרעין, היה מבין אחרוני הנופלים על גדות התעלה בטרם עוד נדמו קולות הירי של מלחמת ההתשה. בן 20 בנופלו, יהי זכרו ברוך.
בנימין בני חנני זיכרונו לברכה. חברות הייתה ערך עליון עבור בני. הוא תמיד שימח את החבר'ה, אך יחד עם זאת ידע להיות רציני וסמכותי. בני כתב שירים בנושאים שונים. כתב על חברות, על אהבת הארץ ובעיקר על אהבת ירושלים. הוא היה קצין בגדוד 50 של הנחל והיה ידוע כמפקד קשוח וקפדן שטבע ביצוע מדויק של המטלות. יחד עם זאת, הוא ידע את הדרך אל לב פקודיו וחבריו לנשק והם אהבו אותו והוקירו. במלחמת יום כיפור היה יוזם ומפקד הכוח שניסה לחלץ חברים נצורים בתל סאקי, בידיעה שקלושים הסיכויים להגיע אליהם ולהישאר בחיים. על מבצע זה הוא ענק לו עיטור העוז, אותו קיבל אביו לאחר מותו. בן 21 בנופלו, יהי זכרו ברוך. שריאל מרדכי בירנבאום זיכרונו לברכה. בגיל שנה עלה ארצה יחד עם הוריו. שריאל הדריך בסניף וריכז קייטנות לילדים. הוא התחבב על חניכיו הצעירים בזכות אישיותו הקורנת וקסמו הרב. אהב את הארץ בכל ליבו והצליח להחדיר להט ואמונה בתלמידיו לאורך השנים. שריאל היה ממקימי ישיבת הר ציון וראה בהקמתה שליחות חשובה. הוא שירת בצבא בשריון ובצנחנים. בחייו התמסר שריאל לתורה ולעבודת השם בכל מקום בו היה. במוצאי יום כיפור, תשל"ד, מיד לאחר תפילת נעילה, הצטרף שריאל לחבריו הלוחמים. בזמן העמולו סביבו, ישב, פתח את הגמרא שנשא בקביעות, והחל ללמוד בה עד שהכריזו על יציאה. בן 23 בנופלו, יהי זכרו ברוך. דן טייכלר, זיכרונו לברכה. דני היה בחור אהוב שתמיד היה מוקף בחברים. התכונה של עזרה לזולת אפיינה אותו מאוד, וזו גם הסיבה לכך שהתנדב שעות רבות במגן דוד אדום. היה תמיד אופטימי ולכל אדם התייחס באדיבות ובנימוס. דני היה חניך פעיל בבני עקיבא סניף מרכז, אהב מוזיקה, ספורט וטיולים ברחבי ארץ ישראל. דני התגייס לחיל השריון, שימש כמפקד טנק וקיבל אות תותחן מצטיין. כמפקד, היה מוערך על מפקדיו ופקודיו, היה אחראי ומסור לתפקידו, והקפיד על ביצוע מדויק של המשימות. במלחמת יום הכיפורים נפגע הטנק בו היה דני מטיל מצרי בקרבות הבלימה בסיני. בן 20 בנופלו, יהי זכרו ברוך. אליהו יהודה קרופל, זיכרונו לברכה. אלי היה מפקד אחראי ומסור לתפקידו. הוא תמיד גילה יוזמה וידע כיצד לבצע את תפקידיו ביעילות ובהצלחה. על אף פגיעותו הרבה בחומר הצבאי, היה צנוע ופשוט, ואת ידיעותיו הפגין במעשים. הוא ידע למצוא את שביל הזהב בין היותו אדם דתי ומאמין המקפיד לקיים מצוות בכל המצבים והתנאים, לבין היותו מפקד מעולה, חייל טוב וחבר טוב. חייליו אהבו אותו וראו בו אחד משלנו. אלי דאג לאנשי צוותו וכל בעיה פתר בעזרת חיוך. אלי למד מתמטיקה ופיזיקה באוניברסיטה העברית. על סמך הישגיו הבולטים קבע יושב ראש ועדת ההוראה של הפקולטה שללא ספק היה אלי מסיים בהצטיינות יתרה לו רק היה יכול. במילואים התנדב לשרת בגדוד קומנדו, סיור ופשיטה, דוב לבן, גדוד מתנדבים שלחמו על רכבי שלל אמפיביים ונועדו לפשוט בארץ האויב. במלחמת יום הכיפורים, במהלך הקרב לכיבוש מוצב אורחה ממערב לתעלה, נפצע סרן אלי בראשו, ובניגוד להוראות החובש, המשיך להילחם. בן 23 בנופלו, יהי זכרו ברוך. יעקב נחמן קסטנבאום, זיכרונו לברכה. יעקב היה תלמיד חרוץ, אהוב על מוריו ומקובל על חבריו התלמידים. היה חבר פעיל מאוד בסניף. יעקב התגייס לצה"ל והתנדב לשרת בנחל המוצנח.
לאחר זמן מה נעשה לחובש גדודי. יעקב מילא את תפקידו כחובש במקצועיות, במסירות ובאומץ. הוא היה אדם בעל לב חם, נעים הליכות, שופע חוכמה ומתמצא בתחומים רבים. דבק בעיקרון של ואהבת לרעך כמוך ותמיד היה מוכן לעזור לזולת. שימש כקומונר בסניף בני עקיבא בקריית אתא. לאחר שחרורו החל ללמוד בפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית. במילואים התנדב לגדוד קומנדו, סיור בפשיטה דוב לבן, יחידת ההונאה הצה"לית, גדוד מתנדבים סודי שלחם על רכבי שלל אמפיבים ונועדו לפשוט מהמים לארץ אויב. כשפרצה מלחמת יום הכיפורים, בחזית הדרום השתתף בקרב בחווה הסינית ובאורחה. שם יעקב הושיט סיוע רפואי לפצועים, וכשטיפל בפצוע קשה תחת אש חזקה של האויב, יעקב נפצע קשה. פינוי הפצועים לקח 15 שעות עד לתעלה, וכשעברו אותה, יעקב נפטר. השאיר אחריו אישה, רחל, ובן ירון אברהם. בן 24 בנופלו, יהי זכרו ברוך. אברהם בלום זיכרונו לברכה. אברהם היה בעל נפש רגישה ועדינה וידע לשמוח בכל אשר לו. אברהם הקרין טוב לב ואהבה והיה בעל קסם אישי, שחירבו על הסובבים אותו. ביתו ספג את ערכי האמונה באלוהי ישראל ובתורתו, ואת העזה לעם ולמולדת. אברהם גויס לצה"ל והצטרף לנח"ל. לאחר הטירונות עבר קורס לחובשים קרביים והשתתף בתפקיד זה בפעילויות מבצעיות רבות. אבי היה תלמיד מצטיין בעיקר במקצועות הריאליים, עד לנפילתו הספיק להשלים 3 שנות לימוד בטכניון. השאיר אחריו אישה שרה אותה נשא 8 שבועות לפני נפילתו. בן 24 בנופלו, יהי זכרו ברוך. משה טל, זיכרונו לברכה. לאחר 2 בהם למד משה בישיבת התיכונית בכפר הרועה, יצא להקים ישיבה במבשרת. בה הוא היה לדברי רבו מעמודי התווך בחבורת המקימים. משה היה תלמיד מצטיין ומדריך אהוב ומוערץ בבני עקיבא. בכל מקום בו הוא נתקל בבעיה או במשימה, חש שמחובתו לתת יד ולעזור. משה המשיך את לימודיו בישיבה ולמד תורה בשקידה וביסודיות. הוא שירת בצבא כנהג טנק בחטיבת שריון, ולאחר שסיים קורס במקצועות טנק בהצטיינות, השאיר אחריו את אשתו יפה ואת בנו יחידו שנולד לאחר מותו, משה חי, בן 20 בנופלו, יהי זכרו ברוך.
משה קלינוולד, זיכרונו לברכה. משה היה חברותי מאוד, מקובל ואהוב על כל חבריו ומכריו. הייתה בו מידת החסד והנכונות להיטיב עם הזולת. היה חניך פעיל בסניף ונטל חלק במחנות הקיץ והסמינריונים התנועתיים. הוא שימש כמדריך בתנועה. משה הקים את סניף בני עקיבא ברמת אשכול, ועד למועד גיוסו ריכז את פעולות הסניף ועשה זאת בהתמסרות ובהקפדה. מי שהגיע מועד גיוסו לצה"ל, הצטרף לגרעין התיישבותי צורים סעד ושירת בנחל המוצנח. משה לחם במלחמת יום כיפור. עם תום המלחמה חזר להשלים את אימוניו ולקבל כנפי צניחה. משה נפל בתרגיל צניחה בחוף פלמחים, ביום בו עמד לקבל ולענוד את כנפי הצניחה. בן 19 במותו, יהי זכרו ברוך. אברהם חיים גרינוולד, זיכרונו לברכה. אברהם הצטיין בלימודיו בתיכון והיה אהוב על מוריו וחבריו. היה חניך בסניף מרכז וממקימי סניף רמת אשכול. בסניף זה היה מדריך אחראי ונערץ. אחרי שהשתחרר התחיל ללמוד בכולל אברכים, ובאותו הזמן התחתן עם לביאה והקים את משפחתו במבשרת ציון. הוא ראה את ייעודו בחינוך הדור הצעיר בעיירות הפיתוח, ותכנן לעבור יחד עם אשתו לקריית שמונה. לחם במלחמת שלום הגליל. במהלך אחד הקרבות נפגע טנק. אבי נחלץ לעזור לנפגעים, אך נפגע בעצמו ונפל מאש כוחותינו. באחד ממכתביו שכתב לאביו, רשם: עד כמה שאני זוכר את עצמי בחודש האחרון בצבא, לא השתמטתי משום תפקיד. לפעמים היה לי קשה מאוד וחשבתי שאני נשבר, אך בכל זאת המשכתי. שר הביטחון אריאל שרון כתב להוריו אחרי נפילתו: אבי היה לוחם אמיץ, נהג טנק מעולה, חבר אהוב ומסור. לאחר מותו נולד בנו אביחי עקיבא, בן 25 בנופלו, יהי זכרו ברוך. רם רחמים מזרחי, זיכרונו לברכה. רם היה אהוב ואוהב, בעל כישרון אדיר ליצור קשר עם כל הסובבים אותו. בזמנו הפנוי טייל בארץ והקדיש שעות רבות ללימוד, מעבר ללימודיו בישיבה. היה חניך בשבט עמיחי וממקימי סניף בקה. בתקופת לימודיו ולפני שירותו פעל והדריך גם בגן יבנה וקריית מלאכי. את שירותו הצבאי עשה בחיל השריון במסגרת ישיבת הסדר הר עציון. מדברי מפקד היחידה: העובדה שרם שילב גם לימוד תורה וגם שירות קרבי מלמדת כי התחנך על עקרונות נעלים שקיווה להגשים. בן 20 בנופלו, יהי זכרו ברוך. מרדכי מוטי טייר, זיכרונו לברכה. מרדכי היה פעיל בסניף במקביל להיותו בישיבה, ולאחר מכן היה ממקימי תנועת אריאל. חבריו זוכרים אותו כאדם מלא מרץ שאהב לטייל. הדריך בסניף וחינך לאידיאלים של אהבת העם והארץ ושמירת תורה ומצוות. אחד מעקרונותיו המנחים היה למלא גם את ייעודו של אחיו התאום, שמת מוות בהריסה כשהיו בני 1.5 שנה. מוטי הקפיד רבות על מצוות כיבוד הורים, ומימן לעצמו את דמי הכיס בכך שעבד בהוצאת ספרים ובמאפייה. התגייס לגולני וסיים קורס כקשר פלוגתי, שם הצטיין ביחס חם לסובבים אותו. מפקדו של מרדכי כתב למשפחתו במכתב תנחומים. מרדכי היה מסור ונאמן לחבריו, אמין ומקובל על מפקדיו. הוא מילא את תפקידו באהבה ובמסירות. היה חבר ורע בשעות קשות וברגעים של שמחה. השירות בצה"ל היה עבורו זכות. נפצע אנושות בעת מילוי תפקידו ונפטר מפצעיו. בן 21 במותו, יהי זכרו ברוך. דניאל ישראל אריה מושיץ, זיכרונו לברכה. דניאל עלה לארץ עם הוריו מלונדון. היה נער עדין, יפה נפש אמיתי ובעל חוש הומור, והיה פעיל בבני עקיבא.
דניאל עמד על כך שישרת ביחידה קרבית על אף שסבל מבעיות בריאותיות, משום שראה בדבר מצווה וביקש לקיימה. גאוותו הייתה על כך שהוא משרת בקו החזית. דניאל היה בעל אופי אצילי וכיבד בני אדם בצורה יוצאת דופן. הוא הקפיד לשמור על צלם אנוש גם במצבים לא פשוטים מול האויב והאוכלוסייה האזרחית בלבנון. רמתו המוסרית הייתה יוצאת דופן. כך לדוגמה הוא דאג שלא לעבור על איסור בל תשחית, ולכן דקדק מאוד גם בזמן סיורים שלא לדרוך ולהרוס גידולים ושדות שנתקל בהם, ולא לקטוף מפירות ועצים במקום מחשש לאיסור גזל. בהיותו בסיור בלבנון נתקל דניאל במערב מחבלים ונהרג. בן 20 בנופלו, יהי זכרו ברוך. בועז ישראל רוטנברג, זיכרונו לברכה. בכיתה י"א, בועז הדריך בסניף ארמון הנציב. היה אהוב כמדריך בשל שיטותיו הייחודיות בהדרכה שכללו ניתוח סרטים על פי המסר שטמון בהם. בתקופה שבין סיום לימודיו לבין גיוסו לצה"ל, למד בישיבת הקיבוץ הדתי. בועז בחר לשרת בחאן צנחנים. בועז לא הלך אחרי העדר. הוא דבק במידת האמת, ללא פשרות, ובכל מה שעשה הכניס את נשמתו. כחלק מדרכיו הייחודיות להכניס אווירה וכוח בקרב החיילים, לכל שיר שהיה שר, התחייבו החיילים ללמוד שיר חסידי. לאחר נפילתו, הוקם מכון רוטנברג לפסיכולוגיה יהודית על שמו, על פי גישתו של אביו, פרופסור מרדכי רוטנברג, בן 18 בנופלו, יהי זכרו ברוך. אמיר יקותיאל, זיכרונו לברכה. אמיר היה פעיל בגדנ"ע האוויר, כיוון ששאף להיות טייס בחיל האוויר. במסגרת זו השתתף בחוגים ובמחנות שהתקיימו בבסיסי חיל האוויר, ופיתח קשרי ידידות משמעותיים עם חברים חילונים רבים. תכונתו העיקרית הייתה שאיפתו לשלמות. היה אדם של אמת ואמונה, בעל אהבה לעמו ולארצו, שהקפיד על מצוות, ובייחוד על מצוות כיבוד הורים, מתוך אהבה אמיתית. התגייס לצה"ל לקורס טייס, ולאחר 5 חודשים התנדב לשרת בצנחנים. אמיר היווה עבור חבריו בצבא סמל של לוחם נמרץ ואמיץ הראוי לחיקוי, ואף יצא לקורס קצינים ופיקד על מחלקתו כחודש. נפל בד' בתשרי תשמ"ט בתאונת אימונים. בן 21 במותו, יהי זכרו ברוך.
שלמה מאיר כהן, זיכרונו לברכה. שלמה היה איש של אמת, שלא נח עד שמצא את התשובה שחיפש. היה חבר נאמן, מלא שמחת חיים ובעל חוש הומור מפותח. בשבת, י"ג באדר א', תשמ"ט, 1989, יצא שלמה עם חבר להתפלל תפילת מנחה בכותל. בעברו, ליד הר ציון, נתקל במארב מחבלים בהר הבונים ונרצח בדקירות סכין. במכתב התנחומים למשפחה כתב שר הביטחון: שלמה מאיר זיכרונו לברכה שירת במרכז החינוך, הוא ראה בעבודתו שליחות, ביצע את עבודתו בצורה הטובה ביותר, והיה אהוב על חבריו. לקראת סיום שירותו בצה"ל ביקש לחזור ליחידה התנדבותית, אך לא הספיק לממש רצונו. בן 21 בנופלו, יהי זכרו ברוך. מתניה בר לב, זיכרונו לברכה. מתניה הקדיש את עצמו למען אחרים בכל מקום בו היה, בסניף, בישיבה, בצבא ולכל מי שהיה זקוק לעזרה. הייתה במתניה אהבה רבה לבוראו ולתורתו, לעמו ולארצו. בחופשות מהלימודים ומהצבא, בכל הזדמנות שהייתה לו, הרבה לטייל בארץ. תמיד הוא יצא בליווי תנ"ך, כלי נגינה ומצלמה, שבעזרתה ניסה לשמר את הנוי לנצח. ביום ז' באדר ב', תשמ"ט, 1989, שבוע לפני תחילת הקורס, בדרכו לייצג את חיל השריון, בחידון הארצי של צה"ל, בנושא ידיעות הארץ ומורשת קרב, קופחו חייו. משפחתו הוציאה לאור מבחר מהגיגיו, מאמריו ומכתביו, בספר שנקרא מתניה, ומבחר מצילומיו, באלבום שנקרא הנוי והנצח. בן 20 במותו, יהי זכרו ברוך. דביר יעקב מור חיים, זיכרונו לברכה. דביר שירת בלהט ביחידה מובחרת כשהוא חדור אמונה שהגנה על המולדת היא חובה וזכות כאחת. לדברי חבריו ומפקדיו בלט דביר בכל תפקיד ובכל פעילות היה נכון לעזור ולתרום. גם במהלך שירותו הצבאי, כשהוא במוצבים בלבנון ובמערבים, לא חדל מלעסוק בתחביבו המועדף, קריאה, ואף בשדה המלחמה מצא עצמו שקוע במחזות של חנוך לוין, כפי שתיאר באחד ממכתביו. בהספד על קברו אמר רב הישיבה שכאן כבר ילד של אמת, מפני שתמיד נלחם למען האמת והצדק. בן 20 במותו, יהי זכרו ברוך. אייל מישאל לוי, זיכרונו לברכה. טרם גיוסו לצבא הצטרף לפרויקט גולני והיה חדור מוטיבציה גבוהה להתגייס לחיל הקרבי ולשמש בה כמפקד. ולאחר מכן התגייס ושירת בחטיבת גולני וסיים קורס מ"כים בהצטיינות. אייל, שהיה אמור להשתחרר מן הצבא, התנדב לשרת מספר שבועות נוספים לבקשת מח"ט גולני, וזאת על מנת לסייע בקליטתו של מ"פ חדש שהגיע לגדוד. אייל התנדב לצאת בראש כוח לוחמים למערב בלבנון. למחרת, לפנות בוקר, במהלך הפעילות לצורך מסתור יום נתקל אחד הלוחמים בתיל ממיד שהפעיל בו זמנית מספר מטעני צד. אייל ושישה מהלוחמים נהרגו במקום. בן 22 בנופלו, יהי זכרו ברוך. מני אליעזר בר מנחם, זיכרונו לברכה. בגיל 4 עלה מני עם משפחתו לארץ. הוא יזם שיעורי דף יומי בבית ספרו והיה עקשן ונמרץ במיוחד בקיום מסגרת זו. מני אהב לטייל בארץ, בעיקר בערים ובמדבר. למני הייתה נכונות להקשבה ויכולת להבין ולקבל דעתם של אחרים. הוא שאף לשלמות בכל דבר שעשה. מפקדיו וחבריו מספרים שתמיד דבק בערכיו, היה אדם ישר והגון שתמיד שאף לצדק. בסיירת הוא היה עמל רבות כדי להגיע להצלחה. כחודשיים לאחר גיוסו, מני נהרג בבסיס הטירונים בסנור, בן 19 במותו, יהי זכרו ברוך.
רינה דידובסקי, זיכרונה לברכה. במשך 17 שנה הייתה רינה מחנכת בבית הספר היסודי בקריית ארבע. רינה הייתה אשת חינוך במלוא מובן המילה. היא תרמה רבות לפעוטונים, לגנים ולנוער בני עקיבא ביישוב בית חגי, אשר הייתה אחד ממקימיו. היא התגוררה בו והייתה פעילה בו רבות בתחום החינוך. נרצחה ביום שישי, י"א בכסלו, תשס"א, שהייתה בדרכה מביתה ביישוב לבית הספר בקריית ארבע. רינה השאירה אחריה בעל ו6 ילדים. רעות שנקרא על שם שבטה של רינה, ישראל, אביעד, שלומית, נעמה וציון. בת 39 במותה, יהי זכרה ברוך. אביעד יצחק קוליץ, זיכרונו לברכה. מקטנותו היה שובה לבבות, ילד בעל עיניים ירוקות וגדולות, אשר תמיד קרנו מטוב לב. אביעד ניחן בכישרון אומנותי, לצייר וליצור, והיה מוכן להפוך עולמות למען חבריו ואוהביו. אביעד התגייס לתותחנים, סיפר עליו מפקדו, סגן אלוף שי. אביעד השאיר בסוללה חותם אז כמפקד אהוב, חכם, צנוע ומלא שמחת חיים. כמפקד תמיד ראה לנגד עיניו את טובת חייליו, דבק במשימתו ושאף להיות ראשון. אביעד נפצע קשה בראשו בהתהפכות הנגמש עליו פיקד בערי חברון. בהתהפכות זו קיפחו את חייהם 5 חיילים נוספים. לאחר שבוע בו נאבק על חייו, נפטר בחול המועד פסח. בן 20 במותו, יהי זכרו ברוך.
ערן יוחנן פיקר, זיכרונו לברכה. ערן נולד בפריז, ובהיותו בן חודשיים עלה ארצה עם משפחתו. הוא הצטרף לבני עקיבא, שם היה חברותי מאוד ואהוב על חבריו. התנדב בהדרכת קייטנות של עולים מאתיופיה והיה כדורגלן מצטיין. חסד, אמת ויושר היו מרכיבים חשובים באישיותו. ערן היה נער חכם, שמח, טוב לב, בעל חוש הומור ייחודי וקשור מאוד למשפחתו. לפני גיוסו ליחידה מובחרת של חיל המודיעין, החליט ערן ללמוד במכינה הקדם צבאית בעצמונה. בליל כ"ד באדר, תשס"ב, נרצח ערן יחד עם 4 מחבריו על ידי מחבל שחדר למכינה באמצע ליל לימוד על אגדת פסח. בן 19 בנופלו, יהי זכרו ברוך. דני דן חיים כהן, זיכרונו לברכה. דני נקרא על שם דודו דני טייכלר, זיכרונו לברכה, בוגר הסניף גם הוא, שנהרג במלחמת יום הכיפורים. דני היה בעל אישיות רגישה ומיוחדת. השילוב של צחוק ורצינות מאוד בלט אצלו. הוא אהב את החיים ואת הארץ והיה חבר טוב ואוהב. כבר בגן הילדים דאג דני להיות חבר של מי שלא היו לו חברים וקיבל את השונה. כשלמד בנווה שמואל, הקים בחודש אדר תחנת רדיו ברוח פורימית שהצחיקה את כולם. תחנה פועלת עד היום לזכרו. דני תמיד דאג לחניכה והשתדל לצייד אותם בעצות טובות לחיים. הוא התגייס לחטיבת הנחל בה שירת כחייל, מפקד מחלקה וסגן מפקד פלוגה. יחסו לחייליו היה לשם דבר ובמיוחד דאג לטפח את החיילים הבודדים שחשוב היה לו להזמין לשבתות וחגים. בליל שבת ביצע חוליית מחבלים פיגוע ירי בציר המתפללים מיד מערת המכפלה. דני שעמד בראש כוח הסיוג הפלוגתי נפגע ונהרג. בספר סוף מסלול של פלוגת אוגוסט 99 נכתב על דני בדף של חיילי המחלקה שעזבו מוקדם. צר המקום מלהכיל את גאונתך. הניצוץ המופלא והשקט, החברות שבך, גרמה לא רק לאהבה כלפיך, אלא יצרה אהבי חיים במחלקה. בן 22 בנופלו, יהי זכרו ברוך. דניאל נתן שלמה קלמן, זיכרונו לברכה. דניאל נולד באנגליה, ומשפחתו עלתה לארץ כשהיה בן 6, והשתקע בקיבוץ ראש צורים. דניאל, דני בפי חבריו, נחשב לעמוד התווך בתחומים רבים בהם נטל חלק. החל בגרעין איתן שבנחל, שם הקים את משפחתו, וכלה בהתנדבות במד"א וביחידת החילוץ. שם מילא תפקידים של חובש, אחראי כוח אדם, חבר הנהלה ומפקד צוות טיפוס, גלישה וחילוץ. דניאל היה מעורב מאוד בחיי הקיבוץ. הוא תרם תרומה גדולה לחיי הקהילה. הוא סייע לזולת ועסק במתן צדקה. דניאל ייסד את המחסן החיובי, ואהב לעסוק בנגרות. הוא הקפיד על שמירת תורה ומצוות, ועמד על שלו בנושרי כשרות ושבת. דניאל הצטרף לשירות החבלה של המשטרה, מתוך שליחות מוסרית וערכית. הותיר אישה ו4 ילדים. בן 45 היה בנופלו. יהי זכרו ברוך. יהושע שוקי מנחם חפץ, זיכרונו לברכה. את לימודיו התיכוניים התחיל שוקי בישיבת עתניאל, אותה עזב לאחר 2 לטובת חיזוק היישוב היהודי בדרום הר חברון. שוקי היה בן ואח מסור, חבר נערץ ואהוב על כל אדם. השמחה, הפשטות והנחישות אפיינו אותו יותר מכל. אצל כולם חקוק חיוכו הנצחי ומבטו החודר והמבין. שוקי עסק הרבה בספורט ואף היה שחקן כדורסל. התגייס כתומך לחימה בחיל האוויר בשל בקשת אביו להישאר קרוב לבית. לאחר פטירת אביו, הלך בעקבות חלומו להיות לוחם. לאחר בקשות רבות, הוא עבר להנדסה קרבית בשאיפה להגיע לסיירת יהלום. בן 19 במותו.
יהי זכרו ברוך. ברקאי ישי שור, זיכרונו לברכה. ברקאי גדל והתחנך בירושלים, למד במגמת רפואה על-אזורית במטרה להגשים את חלומו, והחל להתנדב במד"א כשהיה בן 15. הוא התנדב במסירות במקומות רבים, והחל ללמוד נהיגה באמבולנס על מנת להוציא רישיון מסוג זה. ברקאי היה פעיל בסניף בכל תחום. גם אחרי שיצא מן ההדרכה, המשיך לשמור עם חניכיו על קשר הדוק. דוגמה למסירותו המוחלטת כלפי הסניף היא כאשר נפסל ספר תורה בסניף, ברקאי לקח על עצמו את המשימה והרים מבצע התרמה שבסופו גויס מספיק כסף והוכנס ספר תורה חדש. לאחר שסיים את לימודיו בישיבה, התגייס לגדוד לוי שבחטיבת כפיר. כמה שבועות לפני צוק איתן, אחרי חטיפת הנערים, יצא לקורס מ"כים. יחידתו נשלחה להשתתף במבצע, ובעת היתקלות עם מחבלים נפל בקרב עם 4 מחבריו. בן 21 בנופלו, יהי זכרו ברוך. יונתן אשר מושיץ, זיכרונו לברכה. יונתן נולד באנגליה ועלה עם משפחתו לארץ בגיל 8. התגייס לצנחנים, שם שירת במשך 3 שנים. לאחר שהשתחרר, התחתן עם רבקה ונולדו להם 4 ילדים. יונתן היה אחיו הבכור של דניאל מושיץ, זיכרונו לברכה. גם הוא בוגר הסניף, שנפל 31 שנים לפני שיונתן נפטר. בכסלו 1995, בדרכם חזרה לביתם, הותקף רכבם של יונתן וילדיו על ידי מכונית מחבלים, ויונתן נפצע קשה ברגליו. בעקבות הפיגוע התגלתה בגופו של יונתן מחלה קשה. בכל אותה תקופה, בה סבל מייסורים קשים, לא הפסיק להניח תפילין, להתפלל ולהאמין כי עוד ישוב לעמוד על הרגליים. בביתם התקיימו שיעורי תורה קבועים. הוא היווה מקום פתוח לכל ומכניס אורחים. באחד מכתביו כותב יונתן, מה זה מסירות נפש? זה לא לשכב על מסילת רכבת ולומר שמע ישראל, אלא לקבל הכל באהבה. גם ללא הבנה מה הקדוש ברוך הוא עושה לנו. באהבה, יונתן. יונתן נפטר ממחלתו בשנת 2016, בן 56 במותו, יהי זכרו ברוך. אני מזמינה את לאה חפץ, אמו של יהושע מנחם חפץ, זכרו לברכה, לשאת את דבר המשפחות. חניכים, חניכות, בוגרים, בוגרות, הורים יקרים ומשפחות, שלום לכולם. קוראים לי לאה חפץ, אני אימא של יהושע מנחם חפץ, שנקרא באיבה שוקי. שוקי נולד בירושלים, גדל בקטמון הישנה, למד בבית ספר חורב והיה חניך בני עקיבא. שוקי היה לוחם יהלום. בהתחלה הוא בחר לשרת בחיל האוויר, כי בעלי זיכרון לברכה היה חולה מאוד, ושוקי רצה להיות קרוב לבית כדי לעזור ולכבד אבא שלו. מיד אחרי פטירתו של בעלי, קיווה בשבעה, הוא הודיע לנו שהוא עולה להגשים את החלום שלו, להיות לוחם. הוא קיווה שירת שנה בצבא, וזה
היה כמעט חסר סיכוי, אבל הוא נלחם והצליח לעבור להנדסה קרבית. היינו כל כך גאים בו. כדי לעבור להנדסה קרבית, הוא נהרס לוותק ועל הפזם, ולבטל על הוותק שלו. אבל לא היה אכפת לו. הוא רק רצה לתת מעצמו ולהגיע ליחידה יהלום. כמה ימים אחרי פסח, בבוקר רגיל לגמרי, חיילים דפקו לדלת הבית שלנו. הודיעו לנו את בשורה שאף אמא לא רצה לשמוע. אף אמא לא רצה לשמוע. בכל שבת וחג אנחנו רואים את הכיסא הריק סביב השולחן. בכל אירוע, בכל רגע משפטי, אנחנו מרגישים את החוסר. שהוא לא נמצא איתנו. החברים כבר גדלו, חלקם התחתנו והקימו משפחות. כולם ממשיכים בחייהם, ואנחנו ממשיכים לסע לאובדן. לפעמים אנחנו לא יודעים איך לספר, איך להביא את המידות הטובות, הרוח, למי שלא זכה להכיר אותו, כמו הנכדים המתוקים שלי. כהורים, יש לנו רגעים עם הילדים שלנו, שישארות איתנו תמיד. גם החברים זוכרים סיפורים משלכם, וכל פעם שהם מספרים אותם, הם מקבלים משמעות חדשה. בסוף, דווקא הסיפורים הקטנים האלה, הם נשארים איתנו, מרגש אותנו ומעלה חיוך. לצד הזיכרונות, שגם מורשת שהוא השאיר אחריו, אחת המורשות שהעיר אחריו הוא היישוב עשהאל, שהוא היה שותף להקמתו. כאשר הוא עבר מישיבה חורב לעתניאל, הוא פגש שם חברים, ויחד הם הקימו את היישוב. האבל הוא אחווה שאין לה לאן ללכת. כי במקום שבו שיש אבל עמוק, הייתה פעם אחווה גדולה. אני לא זוכרת הילד שלי, רק כי הרוח השנה מזכיר לי,
הוא שזור במי שאני. חלק בלתי נפרד מהלב והזכות שלי. בתוך כל זה, הלב שלי אומר לי לבחור בעין. הלב שלי אומר לי לבחור בעין. האהבה שלנו היא הזיכרון החי שלהם. בחרתי בעין, בחרתי בעין. הנר אליקים שפירא זיכרונו לברכה. הנר היה בן בכור לשבעה אחים, מוזיקאי, אומן, משורר ואיש יוצר. הוא נולד בירושלים, למד בתיכון הימלפרב ושירת בסיירת נחל. היה חניך בשבט מורשה, אח וחבר מסור. אהוב ואוהב ואהב לטייל בארץ ישראל. סוגיות והבלות חברתיות העסיקו אותו תמיד, ואף כתב על כך בשיריו הרבים. הוא היה איש של צדק ואמת. הנר השתתף במסיבת הנובה עם חברו הירש קוטברג פולין וחברים נוספים. כאשר התחילה המתקפה בשבת בבוקר, הנר ברח עם הירש ועוד עשרות צעירים נוספים אל מיגונית ליד קיבוץ רעים. כאשר המחבלים חצו כבר את הגבול והגיעו למיגונית, הם התחילו לירות לעבר המיגונית ולזרוק לתוכה רימונים. בכל פעם שנזרק רימון, הנר תפס אותו והשליך אותו החוצה. כך רימון אחר רימון. הנר הדף 8 רימונים עד שהרימון האחרון התפוצץ בידו ופגע בו. הנר נפל בעת שניהל קרב גבורה ארוך בידיים חשופות מול מחבלי חמאס. במעשה הוא הציל חיי רבים. באחד משיריו הנר כתב, אני אדם שמאמין בשינוי. עזוב שינוי, מספיק להיות אדם שמאמין סתם. טוב, אז אני אדם מאמין. עזוב להאמין, מספיק שתהיה אדם. בן 22 בנופלו, יהי זכרו ברוך. איתן מנחם נאמן, זיכרונו לברכה. איתן היה בשבט ברמה והדריך בסניף את שבט שלם. בשמינית נפרד מחניכיו לטובת שלף בדימונה. במכתב הפרידה כתב לחניכיו, שם צריך אותי, אני מרגיש שאני צריך לתרום יותר לעם ישראל. בצבא שירת בחובלים כקצין נשק בסטיל. איתן היה רופא בכיר במחלקת טיפול נמרץ ילדים בסורוקה, ושירת במילואים כרופא קרבי ביחידה 551 וביחידת חילוץ 669. הקשר של איתן עם אנשי הצוות והמטופלים ביחידה לטיפול נמרץ היה תמיד בגובה העיניים. איתן למד ערבית שוטפת כדי לתקשר באופן ישיר גם עם המטופלים מהפזורה הבדואית. בנוסף, עשה ככל יכולתו לשכנע ההורים בשעות הקשות לתרום איברים של ילדיהם לשם הצלת נפשות נוספות. איתן היה אדם צנוע, חרוץ, יסודי ועם חוש הומור שנון. לצד עבודתו בהצלת חיים והיותו איש משפחה אוהב, הוא לא ויתר על לימוד תורה, טיולים בארץ, התנדבות במד"א וביחידת חילוץ ערד. ועל תחביביו ריצה וטיפוס. בשבת שמחת תורה, איתן עוד הספיק לטפל בפצועים הראשונים שהגיעו לבית חולים סורוקה, ובשעות הבוקר נקרא למילואים בעוטף עזה. איתן נפל ביום השלישי למלחמת חרבות ברזל, בהתקלות עם חוליות מחבלים בפאתי סדרות ובניסיון להגיע לטפל בפצועים. הותיר אם, 5 אחיות ואת אשתו יעל עם 7 ילדים, אותם גידל לאהבת האדם, העם והארץ. בן 45 בנופלו, יהי זכרו ברוך.
שחר פרידמן, זיכרונו לברכה. שחר, כשמו כן הוא, היה האור של הבית, ילד מלא שמחת חיים ושובבות, בן אחרי 3 בנות. שחר נמשך באופן טבעי לעזור לאנשים הקטנים הנופלים לנו בזווית של העין, כפי שכתב במכתבו האחרון למשפחתו. שחר הדריך בבני עקיבא, בשבט יובל. הוא דאג לשלב אותם בפעילויות משותפות עם שאר ילדי הסניף. בעיני שחר, ילדים, זקנים ואנשים עם צרכים מיוחדים, כולם היו שווים. לאחר סיום לימודיו, ניסה להגיע ליחידה בו שירת אביו, דובדבן. החלומו נגוז בעקבות פציעה במהלך הגיבוש ליחידה. בעקבות כך, הורד שחר במחזור, ועד שיחלים, שמו אותו בנשקייה. שחר בחר לקחת את התפקיד במלוא הרצינות, ואף אמר, איפה שישימו אותי, אני אעשה את הכי טוב שאני יכול כדי לתרום. בהמשך הגיע לגדוד 101 של צנחנים, והפך שם ללוחם. במהלך שירותו עבר קורס מ"כים וקיבל את תפקיד קמב"ץ הפלוגה וקשר מ"פ. ב5 באוקטובר 2023 יצא לחופשת שחרור והזדכה על הציוד. בבוקר שבת ה7 באוקטובר, חג שמחת תורה, שהה שחר בביתה של חברתו נוגה ברמת השרון. כאשר הבין כי התחילה מלחמה, הוא לא היסס וקפץ יחד עם המ"פ שלו, ג'מאל עבאס, להילחם ביישובי העוטף. בשבת, ה-18 בנובמבר 2023, נתקלה פלוגה א' של גדוד 101 במחבלים שהתפצרו בבית ופצעו רבים מחיילינו. שחר וג'מאל הגיעו למקום למרות שלא היו אמורים להיות בו. חתרו למגע ונלחמו עד אשר הוסר האיום על כוחותינו. בהתקלות זו נפלו יחד שחר, ג'מאל ובנימין. בן 21 בנופלו. יהי זכרו ברוך. בן זוסמן, זיכרונו לברכה. בן נולד וגדל בירושלים. אח בכור למיקה ובועז, ובנם של שרית וצבי. למד בבית הספר קשת ולאחר מכן בתיכון עם אלפרב. מגיל צעיר החל להתאמן בטניס שולחן והפך לספורטאי מוערך. בן החניך ופעיל בסניף מרכז. אחרי סיום לימודיו התנדב לשנת שירות בבית שמש בקומונה של בני עקיבא. שם חינך תלמידים בשעות בית הספר בחדר מרחב למידה אחר ואחר הצהריים במועדונית. התגייס לשירות קרבי בחיל ההנדסה, שירת במחסר בגדוד 101 והיה לחייל מקצועי מסור ומהימן, שעליו סמכו חבריו לצוות ומפקדיו. תוך כדי צבא שקד על לימודי ערבית ודאג לשמור על כושר גופני ברמה גבוהה. לבן הייתה היכולת לשלב בין מקצועיות וכשירות ברמה גבוהה, בד בבד עם שמחת חיים ויצירת קשרים חברתיים שאותם שימר וטיפח לאורך הדרך. לאחר סיום השירות הסדיר ביולי 2023 התמיין בהצלחה לשירות הביטחון הכללי והיה אמור להתחיל את ההכשרה באוקטובר 2023. ב7 באוקטובר, מבלי שנקרא לשירות מילואים, יצא מהבית וחבר ליחידה שלו בצבא במשימת הגנה על העם והארץ. במילים ששיר אחריו כתב שזכות עבורו להגן על העם והארץ היפה שלנו וציטט את מילות השיר שאב מילדות. ירושלים הפקדתי שומרים שהוא יגיע ויהיה אחד מהם. בן 22 בנופלו, יהי זכרו ברוך. הרב אברהם אבי גולדברג, זיכרונו לברכה. הרב אבי גולדברג היה איש של תורה ואיש של ניגון, שפעל למען חיבור בעם ישראל, ותמיד היה נסוך על פניו חיוך כובש. הוא גדל בשכונת קטמון בירושלים, והיה מדריך נערץ ומסור בבני עקיבא, סניף ירושלים מרכז. אחרי סיום לימודיו, למד הרב אבי בישיבת האסתר בצפת ובישיבת הכותל, התגייס לגולני ושירת שירות מילואים בחי"ר. בימי שגרה היה מחנך, רב ודמות משפיעה ומשמעותית בתיכון הימלפר בירושלים. היה נגן קלרינט מוכשר והתנדב רבות עם ניצולי שואה. תלמידיו היו הולכים אחריו לשמח ולנגן בבתי אבות ובתי חולים בעיר. הרב אבי ומשפחתו שימשו שליחים בשליחות תורנית ציונית במשך 3 שנים בארצות הברית. הרב אבי נשא בתוכו אהבה עצומה לעם ישראל וביטא אותה בכל דרך אפשרית, כולל באירוח ובהנחיה של מפגשי שיח בין אנשים בעלי תפיסות עולם מגוונות ואף מנוגדות, ועשה זאת באופן נעים, מקרב ומחבר.
התכונות שאפיינו אותו היו כנות, כבוד, יושר וגם ידע כללי רחב, אשר גרמו לכל מי שנפגש איתו להרגיש אהוב, חשוב ומועצם. הוא טיבל כל מפגש בצחוק ובדברי טעם, אגב התעניינות ואכפתיות שחרגה מעבר לקשרים רגילים. הרב אבי היה בעל אוהב לרחל אשתו ואבא מופלא ל8 ילדיהם, אבא כיפי, עוזר ומייעץ. הוא היה איש של עשייה, ידע לתקן כל דבר ולעבוד את האדמה. הרב אבי הוא הרב הצבאי היחיד בתולדות המדינה שנהרג כלוחם בקרב. בשלב שכבר היה פטור ממילואים, השתתף בקורס רבנים צבאיים במסלול הלוחם. על אף דרגתו ותפקידו, הוא לקח חלק והיה שותף בכל התפקידים והעשייה המקצועית, שבה נכללו גם שמירות ולחימה בשטח. מתוקף תפקידו, הוא שימש גם איש רוח וטען את סביבתו בכוח. לאורך המלחמה היה שולח בקביעות הודעות לכל חיילי הגדוד, ובהן דברי חיזוק, חוסן וזקיפות קומה, מתוך פרשיות השבוע ובחיבור לשורשים היהודיים לאורך הדורות. הוא ביקש למלא את חייליו בתחושת נתינה ושליחות למען כלל עם ישראל, אבן לבניין החברה. הוא עשה כל זאת בענווה, בשמחה, באמונה, באהבת ישראל ואהבת השם. בן 43 בנופלו, יהי זכרו ברוך. אני מתכבדת להזמין את יגאל קליין, מזכ"ל בני עקיבא, לשאת דברים. משפחות אהובות ויקרות מאוד, בוגרות, בוגרים, חברי, זה לא רק סניף, חברי הרוח המיוחדת הזאת שנקראת מרכז ירושלים. בערב הזה כל מיני דמויות עולות אל מול העיניים. איתן נאמן, שבשבט ברמה אייז בשנות ה-90, כבר ידענו על האצילות שלו. ערן פיקר, הבן של החברים האוהבים, אלי רק אלי מצחוק, שכל כך אהבנו. והרב אבי, שאחרי תפילת ערבית, כאן, בדיוק לפני 2 הוא ניגש משם, בסוף הטקס, ובא לדבר על הסניף ועל התקופה. וזה רק מה שאני מכיר, סתם במעגל האישי. משפחות אהובות, השמות, הפנים, העיניים, שתלויים כאן בחדר הזיכרון, מלוות לא רק את סניף מרכז, מלוות את פעילי בני עקיבא, מלוות מאות קומונריות שמגיעות לכאן, מלוות מאות רבות של בני נוער שנמצאים כאן. והרוח של היקרות והיקרים שאנחנו מזכירים בלילה הקדוש הזה, ביום הקדוש הזה, ממשיכה ללוות את משפחת בני עקיבא. חברי הסניף האהובים, הדלקתם פה נרות. הנרות האלה יש בהם הוקרה ענקית למשפחות שגידלו, שטיפחו, שהשקיעו בבנים ובבנות. הנרות האלה הם הנצחה לנשמות שלהם. אבל הנרות האלה, סניף מרכז האהוב, הם גם ציווי להמשיך להאיר, להמשיך להוסיף טוב בעולם, להמשיך בדרך המיוחדת של בני עקיבא, של סניף מרכז, בדרך המיוחדת של אהבת התורה, העם, הארץ.
והמדינה המופלאה שאנחנו כל כך מקווים לשלומה, שקמה וממשיכה בזכות כל הבוגרים והבוגרות, חללי צה"ל, נפגעי פעולות האיבה, שהמילים אולי כל כך מוכרות, אבל הנרות מספרים שבאורם, במותם ציוו לנו חיים, באורם מצווים על כולנו להמשיך להאיר. לשירת המנון התנועה, התקווה ואני מאמין, הקהל מתבקש לעמוד. בכל יום שיבוא, בכל יום שיבוא
טקס יום הזיכרון.